ברוכים הבאים, ראש הממשלה, שר הבריאות, ברוכים הבאים. אנחנו רוצים להתחיל את מבצע החיסון בישראל. כאן, מכאן, בבקשה, ראש הממשלה. תודה, זה רגע מאוד מרגש. אני בדרך הנה חשבתי על הילדים שדואגים להורים שלהם והנכדים שרוצים לחבק את סבא וסבתא, לא בחיבוק זום, חיבוק אמיתי, ובעלי העסקים שיכלו לפתוח את העסקים שלהם, בעלי המסעדות, אנשים שיכלו לחזור למכוני הכושר, נוכל ללכת למגרשי כדורגל, לראות משחק כדורסל, וכמובן לפתוח את המדינה מחדש, להחזיר אותה למה שהיא הייתה, לחיים הנורמליים שאנחנו חפצים בזה. זה מתחיל במהלך הזה, ואני מבקש מכולם להצטרף אלינו ולהתחסן. והצעד הראשון הוא, קודם כל להסיר את הג'קט הזה. אבנר, בוא תעזור לי. אבנר, הבאתי תקבורת. ועכשיו דוקטור ברקוביץ', ביד חזקה ובזרוע נטויה. בוא. השר, אתה רוצה? בבקשה, מה שאנחנו עושים עכשיו זה מנהלת בית המרקחת דוקטור לזרוביץ', האחות שושי גומל, יראו לדוקטור ברקוביץ' את הבקבוקון שכבר הוכן מראש, יישאב ממנו החיסון, יש 5 חיסונים בכל בקבוקון כזה, וראש הממשלה, אתה מוכן? אז עושה את החיסון. כן, בבקשה, דוקטור ברקוביץ', זה החיסון הראשון. זה החיסון, זה הבקבוקון. הכל נאמן למקור. בדיוק. תכינו את החיסון. שם מכינים את החיסון. ראש הממשלה, אתה צריך להכין את הזרוע. באיזה אנחנו הולכים בצד ימין? אתה הולך ביד ימין. כמה טלטלות, כמה הפיכות וחזרות של הבקבוקון, הכל על פי הנוהל. אנדה מכינה את זה. אנחנו היום ביום מאוד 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 חשוב, כמי שליוו את המחלה הזאת כאן בשיבא ב10 חודשים האחרונים וראו את המכאוב ואת הסבל ואת המצוקה. אני נרגש היום, ראש הממשלה. גם אני. אני חושב שזה הישג אדיר של מדינת ישראל, בזכותך, בזכות שר הבריאות, בזכות משרד הבריאות, להביא את החיסונים כל כך מהר לארץ ולהתחיל להראות את הקצה ואת הסוף של המגפה הזאת. אתה תראה עוד מעט את אנשינו פה, את המטפלים נרגשים, הם באמת נרגשים. הם מרגישים שזה תחילתו של הסוף. הם רואים לכל ברכה, כי אני יודע איזה ימים ולילות עבדתם, וגם להם נכון, מגיע הסוף. נכון, נכון. אז שיש להם את האופק הזה. את היציאה הזאת. נכון. ואנחנו,
אנחנו נדאג לבריאות, אנחנו נדאג לחולים, אתם תדאגו להחזיר את המדינה לחיים נורמליים ותדאגו לכלכלה, כך פחות או יותר זה יעבוד. בואו נראה את רגע השאיבה. בבקשה. שאיבה רק של חיסון אחד, אחר כך התחסן השר. אנדה, את מתרגשת? יופי, זה האמת. כן, תראו לדוקטור ברקוביץ'. כן. יפה, יש לנו חיסון מוכן? כל אחד צריך לעבור ככה? כל, לא, הראשון זה המעילה הראשונה, ועכשיו זה יותר מהר מאחד לשני. חמישה זה שישה. חמישה, אנחנו רבים, יש יותר כנראה, אנחנו עוד לא יודעים, זה הראשון בארץ, תכף נראה. אנחנו, אתה תקבל את החיסון הראשון, השר יקבל את החיסון השני מהבקבוקון הזה, ואחר כך המפקדים לשעבר ומלכ"ל משרד הבריאות, ואני ביחד נקבל את שני החיסונים הבאים מהבקבוקון הזה, ופרופסור גליה רב, שראתה מקרוב את המחלה, הייתי ידיעה חמישית מאותו בקבוקו, נעשה את זה אחר כך מיד כאן בחדר הסמוך. מנה ראשונה של חיסון יוצאת לדרך, נאחל בהצלחה, תודה טובה, תודה. יפה. בדיקה, אתה בסדר? אני מצוין, כמה חיסונים עשית לך כבר במה? הרבה? דוקטור ברקוביץ', תביא. בבקשה. כן. מסתכל. עוד פעם, לילה. כן. חנמים, שזה עוד לא דבר. שלא החליפו. לא, אתה יודע כמה שמורות קוראים. זה החיסון הראשון. יפה. זה חשוב מאוד. אתן יכולות להתחיל להכין את החיסון לשר הבריאות. זה הסטרונגית. כן. השר, אתה מוכן? מוכן נפשית. טוב מאוד. תמשיכו. על זה נאמר, זריקה קטנה לאדם וצעד ענק לבריאות של כולנו. יפה. תהיה בהצלחה, תלכו להתחסן. יפה. בזמן שאתן מחסנות את שר הבריאות, אנחנו רוצים קודם כל להזמין אותך לעוד 21 יום, אתה חייב לבוא לקבל את המנה השנייה. אבל רצינו לתת לך הפתעה קטנה היום. זה פנקס חיסון בינלאומי, ומופיע פה לראשונה בישראל, מופיע פה החיסון ה-COVID-19 של פייזר, הפנקס הזה הוא לך, לשמך, ומעכשיו תוכל לנסוע, מעכשיו, לאן שאתה רוצה, בעולם, בבקשה. לא, לא, לא מעכשיו, עוד 21 יום, מנה שנייה. נכון, סליחה, אתה צודק. לא לעבור על הנחיות משרד. זה המנה השנייה, נכון. יפה. תודה רבה, דוקטור פרייס. זה בשבילו. אני רוצה להודות לך, לכל הצוותים הרפואיים, למד"א, לעבודה הבלתי רגילה. דוקטור ברקוביץ', אף על פי שדקרת אותי. ואני רוצה גם להודות בהזדמנות הזאת לאדם מיוחד, למנכ״ל פייזר, אלברט בורלה, שידיד חדש אישי שלי, אבל ידיד ענק של מדינת ישראל, וידיד של האנושות, מה שהם עשו, בלתי יומן. יפה, זה לא מובן מאליו בכלל. זה לא מובן מאליו, ולא מובן מאליו שישראל אחת המדינות הראשונות מקבל את זה בעולם. ולא קורה כלום. תדע לך שקצב הגעת, קצב העיינות של הצוות היא הרבה יותר גבוהה מה שחשבנו, העיינות מדהימה, ואנחנו להערכתי לגמור את מבצע החיסונים גם פה וגם במערכת הבריאות, הרבה יותר מהר מה שחשבנו, וגם יש לנו חיסונים, קיבלנו את החיסונים. אתה מרגיש טוב? אני מרגיש מצוין, אני רק מבקש להשוות רשמים, לדעתי האחות שוש יותר מנוסה מדוקטור ברקוביץ'. רגע, יפה, שושי כל הכבוד. אתה תגיד משהו עכשיו נגדו. לא, זה לא היה נגדו, זה נכון. יודעים, שאלו מישהו למה הוא עזב את בתי החולים ונכנס
לכנסת, הוא אמר, כי לא רציתי את הפוליטיקה. על פי ההנחיות, אתם צריכים עכשיו לצאת. אני רק רוצה, איציק. בבקשה. ברשותך, פרופסור קייס, ראש הממשלה אמר את כל הדברים הנכונים על מה שהחיסון הזה יעשה בעזרת השם לכלכלת ישראל, לחיי החברה. אני רוצה לומר משהו אישי על עם ישראל דווקא. אני היום הסתכלתי על התאריך, לא שמתי לב עם כל הקצב. התאריך הוא 19 בדצמבר. ו-19 בדצמבר 1984 התקיים המשפט שלי בברית המועצות. שם הייתי אסיר שנידון למאסר. היום ב-19 בדצמבר 2020 יש לי זכות גדולה להיות שר הבריאות בממשלת ישראל ויחד עם ראש ממשלת ישראל לפתוח במבצע לתת כתף שבעזרת השם יביא בריאות לעם ישראל. כששואלים אותי אם יש סיבות לאופטימיות, חברים, יש סיבות לאופטימיות. תודה רבה, השר, תודה רבה, ראש הממשלה. כמו כל מי שמתחסן, אתם עוברים עכשיו להשגחה או מנוחה, ונראה אתכם אחר כך. תעשו מה שהרופאים אומרים. אנחנו הולכים להתחסן, אפשר לקבל את הבקבוקון של ראש הממשלה? כן, תימי אותו. המנכ״ל, פרופסור לוי, אתה ביתי? בוא. זה לקי פלקון. אתם הולכים, בואו.